הגבול הזה היה שקט היום, ובקרב הכוחות שדוללו אתמול אחרי 8 שבועות על הגדר, הייתה אופטימיות זהירה. יש עדיין הפסדים קטנים, ראינו את זה רק אתמול, ירי לעבר סדרות, ירי לעבר ג'יפ, זה לא נגמר. זה שאין עכשיו אולי 20, 30, 40 אלף על הגדר, הפחה ממשיך. ואכן, אחרי האירועים האלימים ביום שני, יום הנכבה עבר בשקט, אבל כבר אתמול התרחשו מספר אירועי ירי מעזה, החמור שבהם ירי ממקלי הכבד שזלג לעיר סדרות. בתגובה תקף צהל בלילה באמצעות מטוסי קרב מטרות חמאס בצפון הרצועה, 4 יעדים במתחם צבאי ו3 במתקן לייצור אמצעי לחימה. מוקדי הפרות הסדר היו ריקים היום מפלסטינים, והגולנצ'יקים זכו לקצת יותר שעות מנוחה במוצבים. כשאת מרבית תשומת הלב מקבלים הצלפים, זגורי, מפקד הפלוגה הרובעית של גדוד 51, לא מתבלבל לרגע. אף אחד לא קם בבוקר, לא שום צלף ולא שום לוחם בפלוגה או מפקד בפלוגה, בכל צהל, ואומר, אני הולך היום להרוג. כאן זה אומר בראש תלולית שכמותה הוקמו עשרות לקראת צעדות השיבה. שוכבים בה לוחמי גולני כתף אל כתף עם צלפי יחידות מובחרות. יש לנו צלפים שכבר איתנו מההתחלה. יש לנו את השיטת עבודה שפיתחנו ואת הטכניקות שלנו. זהו, בסוף אתה יודע, גם הצלף בסוף, גם אם הוא מזהם משהו חריג ביותר, הוא חכה לאישור של המפקד. בתוך החול התובעני שוכבים שעות ארוכות. מגיע אוכל חם מהבסיס, מגיעים חטיפים, אתה יודע, צ'ופרים, מקבלים הרבה מים, שם לא יתייבשו לנו. אבל כן, שחיקה. זה לא כמו לשבת בבסיס בחדר אוכל ולאכול צלחת חמה. מה אתה שומע? מה עובר ללוחם בראש 7-8 שעות, כאילו, לשכב? א', כשרואה את המפקדים לידו, זה יותר קל. בסדר, כשרואה את המגד שלו ואת המחט שלו ואת המאוג ואת האלוף, ואת כולם מסתובבים לידו וטופחים לו על השכם ונמצאים ושוכבים איתו על אותה סוללת אותם שעות, אז שכולם באותו מצב זה תמיד יותר קל. המשימה לאתר את המחבלים בתוך ההמון, מתחת לתחפושות. בוא נגיד שלאישה רגילה קשה להרים צמיג של טרקטור. אבל יש פה אנשים שעושות את זה. ולאישה רגילה קשה לסחוב מישהו שנפל בגלל שהוא שאף קצת גז. והיא עדיין מרימה אותו. אז מה אתה עושה כממפי? מה אני עושה? אני מתייחס לזה עדיין כאישה. הוא לא יורים על אנשים, על הילדים. גם אם הם מתקרבים עוד לגדר. חודשיים בעמדה זגורי והלוחמים כבר מכירים את מפרי הסדר המרכזיים. הוא לא נתקל במקרים של ירי לעבר חפים מפשע וגאה בלוחמיו. חמאס יצא בהצהרה השבוע ש-50 מההרוגים הם שלו. ככה שבוא נגיד שעוד 10 סיכוי גדול שהם גם כן שלו. אבל כשרואים את זה, שנכנסים לתוך זה, מבינים שהאנשים האלה נהרגו כנראה כי הם היו מעורבים פה באיזשהו אירוע פחאית. לא, רגוע פה, אבל אני פה באמת רגוע, אין כלום. גם לא באוהלים. שלא יבינו בצד השני ששום דבר פה לא משתלם. עד שלא יקום איזה מתנגד לחמאס שיגיד די, חלס. נמאס לנו שאתם הורגים לנו את האנשים. זה לא הפסיק. אולי הקרדיט למצרים שהתערבו. טוב שככה, אני חושב. בסוף צריך איזה גוף חיצוני שאומר לחמאס, יאללה, די, מספיק עם השגעונות שלך, זה לא משתלם לך. אבל סוף כאן יכול להיות התחלה חדשה. אני לא יודע מה זה דריכה בעזה. אני ארוך בעזה לפחה תמיד, כל הזמן, עם הפרות סדר, בלי הפרות סדר. אני מכין את הלוחמים שלי למלחמה, תמיד, דרך אגב, בעיקר בזירה הצפונית מול חיזבאללה, וכמובן גם מול חמאס. אני ארוך להכל, גם אם זה ייגמר, עדיין יש פה מנהרות, ועדיין יש פה טילים בצד השני, וארגון טרור שלא כל כך אוהב אותנו. ולכן אנחנו צריכים להיות ארוכים, זה לא באמת משפיע עליי אם ייגמרו הפרות סדר או לא ייגמרו הפרות סדר.